דניאל, אתה תמיד מוצא את הטוב בכל דבר, רוצה לעזור לכולם, ואכפתי. תמיד תרצה שאנשים יהיה להם טוב לידך. אתה מאוד נעים ונחמד, כיף להיות לידך. אתה מצחיק, אתה ספונטני, כיף לעשות איתך דברים, בעיקר שטויות. אז אני זוכר שהיינו בבית מלון באילת, מהטיול בטניס, הכנת משקה שכלל את כל המאכלים מהחדר אוכל. אתה עוזר ומתחשב באחרים. אני אוהב לדבר איתך על כל מיני נושאים מעניינים ולשחק איתך ב-D&D. יש לנו הרבה נושאי עניין משותפים, ואתה חבר טוב. מה שאני הכי אוהבת לך זה שאתה זובב ואתה מצחיק. אני זוכר שאתה, אני, עוז ודין, קלטנו בסוף כיתה ו' את הסרטון על הדיאלוג יצירתי, וזה היה נורא נורא מצחיק כל הקטע עם המרשמלו והשפיכות מים. מה שאני אוהב בך זה שאתה חבר טוב ואתה מאוד אכפתי. אתה היית מנהיג מצוין ב-D&D בקבוצה. אתה ציני ומצחיק, אתה מרים כל אווירה, אתה החבר שיכול להרים חיוך בשנייה. אתה תמיד בא לעזור, אם יש איזשהו בעיה אתה מתנדב, ואתה חבר טוב. זה קרה ממש לא מזמן, למען האמת, לפני כמה שבועות, ב-D&D. היה איזה משהו שהיינו צריכים להחליט אם ללכת לגשר או למערה. הדמויות שלנו נתקלו בבעיה, בצורת איזו קבוצה של נזירים, שאולי טובה ואולי רעה. רוב האנשים הלכו למערה, אתה ועוז החלטתם ללכת לגשר. הלכנו לטבעה עם כל מיני כהנים כאלה, אתה ושחר, עד שהלכנו משם, פשוט התחבאתם בשיח. אז הם, במקום ללכת איתנו ואיתם, החליטו להתחבא בתוך שיח. ופתאום אנחנו נכנסנו לקולוסיאום, ואתם שלטתם על האזור. עד סוף הזה, הולכים לחדר ראשון, נשארתם שם. התפתח על זה איזושהי שיחה בקבוצה. כמעט הרגתם את כולנו, ואני עדיין לא סולח לכם על זה. הקיצור היה מאוד מצחיק. והוא למענך שתיגע בכל כוכב ותטפס על כל שלב. דניאל, אני מאחל לך שתמיד תהיה שמח ושתשאר כמו שאתה. אני מאחל לך שתגשים את כל החלומות שלך ותצליח בכל מה שתעשה. אני מאחל לך שתצליח בכל מה שאתה רוצה ושיהיה לך קל בלימודים, למרות שנראה לי שכבר עכשיו קל לך, ושיהיו לך הרבה חברים, גם אם כבר עכשיו יש לך הרבה. אני מאחל לך שיהיה לך בר מצווה מעולה, שתקבל את מה שאתה רוצה, שתישאר מי שאתה, ושיהיה לך כיף. דניאל, אני מאחל לך שתמשיך להיות מעולה ומצוין במתמטיקה, שיהיה לך חיים בוגרים שמחים ומזל טוב. אני מאחל לדניאל שישאר הוא, שישאר מישהו, שישאר זה שמרים את האווירה, שישאר זה שעוזר בשיעורים. דניאל, אני מאחל לך שתמשיך לקבל ציונים גבוהים בלימודים ולקבל שתי נקודות מעליי כל מבחן. אני מאחל לך שיהיו לך עוד הרבה חברים ושדברים שאתה רוצה יתגשמו. דניאל, שיהיה לך בתיאבון ומזל טוב. אז דניאל, אני מאחל לך אושר ועושר וכושר והרבה חברים, שיותר חברים ממה שיש לך עכשיו, שזה יוצא הרבה מאוד. אני מאחל לך שתישאר מצחיק, תישאר שמח. וכזה. ואני מאחל לך שתשמור איתי על קשר, כי אתה מאוד חשוב לי, יותר ממה שזה נראה לעין. שתישאר צעיר לנצח.